היי מיטב, מה קורה? החיים יפים? ביקשתי לצאת לחול, תגידו, למה אתם לא עונים? שתדעו שאני מעריץ גדול, אוהב אתכם המון. מצרף למייל פייסבוק, טוויטר וגם אינסטגרם ליתר ביטחון. למדתי את הלקח, זהו, כבר לא שולח בהתראה של כמה ימים. אני מוכן לחתום קבע, רק תהיו יותר זמינים. אבל עזבו שטויות, מה עם קצת מילואים? נגמר הכסף בעובר ושב, עוד רגע נדרדר פה לאמצעים נואשים. טוב, רבק, אל תדעו לי לחכות, אני לא חייל, זה לא הוגן. אז מה ביקשתי לעשות איזה קונקשן בירדן? למה אני כותב לכם בכלל? אני בדחש. הטיסה מתייקרת. על החתום, אסף מצמרת. קם בבוקר 5:15, רואה את הזריחה. בחלון יש עננים. יש עננים! קלי הסעה. כל היום אני מתבאס נורא. בודק רקטלית או סקנה. איך שכח? איך הוא שכח? כפפה כפולה, כפפה כפולה. היי מיטב, הבנתי, אתם לא רוצים לענות, אבל וואלה, מאוחר מדי, כבר הרסתי מזוודות. באמת שעשיתי את הכל, לא מבין במה טעיתי. תפסיקו כבר לשלוח לי הזמנות להייתי. זהו, זה המכתב האחרון שלי, לא אוהב אתכם יותר. ואיפה שמלצר? הוא חייב לי טמבי, סמפגר. שנים אני משקיע, עובר באורים בחלטורה, שם מסתכל על צמרת ופאק, עוד לא צמחה להם, הדורה. טוב, הבנתי, אני כבר לא יהיה נחמד. נחשו איפה אני, נכון, אני בדרך לנתב"ג. אבל דרבה לך, אתם דופקים אותי 5 שנים כפג. זהו, הגעתי, מחנה עכשיו בלובי. עושה עוד איגנור לאיבנט של גיל וקובי. בשביל מה אני צריך תדריך ביטחוני לאלבניה? אתם מדברים פה עם בן אדם שגדל בנתניה. טוב, הנה זה קורה. חבל שלא עניתם מיטב. אני הייתי אסף, מדווח תאילנד. יאללה, ביי. שלום. אסף, מסתערת שלא עניתי. נפקדתי עם הצוות שיווק של הקרפר להייתי. אין, בירוקרטיה זה מה זה לא קל. עוד לא סיימתי עם הצילבוס על המשלחת לנפל. לפני שנתקדם, רק כמה פרטים. אתה עדיין תקוע עם מעונות בוסטון? וואלה, אתם שם, לא שפויים. משלחות משותפות, לאנשים בחדר. לפחות אין מסגן שתופס מקום, אז אתם בטח בסדר. תירגע קצת, חבר, זה לוקח זמן. זה לא שמדובר בחותמת עם איזה וי כזה קטן. ואם כבר חתימה, מה עם תפקיד אמצע? רכב צמוד, תוך יום הטיסה מאושרת. כולה שנה בתור צמרת. אם תמשיך כך, זה ייגמר לא טוב. שמעת פעם על צמרת ד'? כמו קאט במעלים ברוקולי באוב. ביקשו שנארגן סנדלים מגומי. מזל שהם לא גילו ממה מכינים את החומי. תאמין לי, עתודאים זה מכה. למשל, היום קיבלתי שיחה ממשטרת הגבולות. איזה עתודאים, חולצת הורי מכוערת, ניסה לטוס אליו. איזה חי בסרט! עכשיו הוא למשפט, יואשם בבגידה במולדת. רק רגע, זה היית אתה, אסף, טיסה מאושרת. קם בבוקר 5:15, רואה את הזריחה. בחלון יש עננים. יש עננים! קלי הסעה, כל היום אני כאן. בואי, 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 איך הוא שכח? כפפה כפולה, כפפה כפולה.